עברנו טוקר בשישי, ועכשיו אנחנו אומרים שלום למנהל יד שרה, סניף חדרה, פרדס חנה, מר עופר שושני, שלום, מה שלומך? שלום עליכם, חודש טוב לכל עם ישראל. חודש טוב, 45 שנה שאתם בעצם חוגגים השנה להקמה של הארגון על ידי אורי לופוליאנסקי. כן. כמה מתנדבים יש לכם? יד שרה יש אלפי מתנדבים, 116 סניפים של יד שרה. כל הארץ. בכל הארץ, ועוד היד נטויה קדימה. ובוא נדבר על הסניף שלך. הסניף שלנו זה סניף יד שרה חדרה, נמצא במתחם בית חולים הלל יפה. אנחנו משמשים לפריפריה האזורית כ-160 אלף אנשים בכל האזור. אנחנו נותנים שירות מנושא של ציוד שיקומי, ציוד רפואי. אנחנו גם נותנים עזרה בנושא של ביקורי בית. אנחנו הולכים, מסמכים אנשים. יש גם יד שרה נותן היום שירות של אשפוז בית. זה שחולה לא יצטרך להיות בבית חולים כמעט, כמה שיותר שיהיה בבית עם המשפחה. דבר מאוד חשוב. יש בתי חולים זיהומים או תורים, לחץ. הבתי חולים מאוד עמוסים ויש הרבה זיהום ודברים אחרים. שוב פעם, יד שרה זה חזון בפני עצמו של, אני קורא לו מלאך השם, הרב אורי לופוליאנסקי. שהוא כל הצוות שלו עם חכם מוישי כהן, שהוא המנכ״ל, עושים דברים פשוט מלאכי השרת. הכל לעשות טוב לכל אדם בכל עם ישראל. עכשיו, כל אדם נעזר אל אתכם. זה יהודי, ערבי, דתי, חילוני, גבר, כולם, נכון? כולם נעזרים ביד שרה. המטרה שוב פעם זה לעזור לכולם, איש אחד, בלב אחד, עם אחד. איך המתנדבים שלך, כמה יש לך בסניף? מתנדבים ביד שרה חדרה, היום יש בערך כבין 45 ל-50 מתנדבים, שהם נמצאים בסניף עצמו. ומשרתים את הציבור מסביב. וכן יש לנו היום בחוץ גם נושא של ביקורי בית לקשישים ולניצולי שואה, שזה גם דברים מאוד יפים ומשמחים. יש גם את הנושא של יד שרה שזה נקרא נכוניות, ששוב פעם זה גם רעיון של הרב אורי לופוליאנסקי. שזה מה? דבר מדהים, לקחת מכונית גדולה שמסיעה עם מוגבלים, עם כיסאות גלגלים, קשישים, ילדים עם צרכים מיוחדים, ולוקחת אותם לכל מקום, לכל אתר, אם זה תיירים, ואפילו גם אם המבוגר רוצה לצאת לשפת הים, לוקחים אותו לשפת הים. העיקר להוציא אותו ולתת לו רווחה. אתם גם, כמו שאמרת, עושים אשפוז בבית, גם שמעתי אפילו טיפולי שיניים בבית, מי שצריך, כן, יש ממש כזה רזולוציה, כדי לעזור לבן אדם להישאר במסגרת שלו, כמובן בגיל שלו. כן, יש לי יד שרה, שוב פעם, שירותים נלווים מסביב, כמו שאמרתי, זה הנכוניות, שזה אחד מהם, ויש גם ניידת טיפול לשיניים, שהם באים לבתים או שבאים למקומות שהם נמצאים במעונות שלהם, מקום לקשיש, והם מטפלים בהם בנושא של שיניים שאין להם אפשרות לאנשים אלו לטפל או לצאת מהבית. וזה שוב פעם, אנחנו באים לכל אדם לתוך הבית שלו על מנת שלא יצטרך לרוץ בחוץ ולא יצטרך ללכת למקומות אחרים שקשה לו מאוד להגיע לשם. בעצם מצליחים לתמוך, לחזק את הגיל השלישי במיוחד, נכון? כן. חלק גדול מהם מתנדבים אצלכם. כן, רובנו כולנו שוב פעם מתנדבים ביד שרה, ושהמטרה שוב פעם לעודד, לשמח ולעצים. לא, אני אומר, אבל חוץ מתעורי בחורים צעירים שגיעים, אתה רואה גם אנשים שנעזרו על אתכם, גילאים 70-80, מגיעים להתנדב. כן, הם מגיעים להתנדב, הם רואים את זה כהוקרת הטוב לארגון יד שרה, שהם רואים בזה גם שוב פעם, זה גם בפעילות בשלם, זה גם נותן להם חיים, וזה נותן להם עוד אפיק חדש בזה, שבן אדם בגיל כזה מבוגר, אומרים חס ושלום אין מה לעשות איתו, אבל הנה, יש לי עוד אפיק שנקרא יד שרה, והוא בא שם להתנדב מכל הלב, אני חושב שלא מזמן היה כתבה על איזשהו יהודי בן קרוב ל-90, אם אני לא טועה, או משהו כזה, שהוא בא וממשיך להתנדב יד שרה לטובת עוד כל אדם בעם ישראל. וזה נותן להם הרבה, אני מבין. זה נותן הרבה מאוד. תחבר אותי קצת לפרשה. לפרשת השבוע. כן, תן לנו משהו. פרשת השבוע דווקא לא התכוננתי, אבל אומר, אלה תולדות עם ישראל, אומר, אנחנו צריכים לראות מי אנחנו מאחורה. התולדות שלנו זה בעצם אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו הקדושים, והם בעצם צריכים לתת לנו את המוטו. המוטו, מה זה שלנו? אני אומר, שאלו אותי יום אחד, אני חושב שאתה, טוקר, שאלת אותי, מה מניע אותנו לעשות את כל הדברים הנפלאים אלו? אז אני אומר, רבי שלמה קרליבך, שלא מזמן היה 25 שנה שאתם עשיתם, כן, אתם עשיתם תוכנית יפהפייה עליו, אמר, אני קם בבוקר, וזה בכל אופן המוטו שלי, לקום כל יום בבוקר, להודות לקדוש ברוך הוא, ולראות מה אני יכול לשמח, להעצים, לפרגן, לעוד בן אדם באשר הוא. ברגע שאתה עושה טוב,
זה נותן טוב. אם תיקח, תקחו את המילה נתן, זה נות... תתנו, תתקבלו פי שלוש. זה העוצמה של יד שרה, זה החזון של הרב אורי לופיאנסקי. יד שרה, אני אפילו לא קורא לו ארגון, יד שרה זה עולם חסד יבנה. כל אדם יכול להיכנס ולתת ולקבל ולעשות, ושום, רק בזכות זה שכולנו ביחד, ככה יהיה טוב לכל עם ישראל. תודה רבה לך, בהצלחה גדולה לך ולמתנדבים. תודה רבה לכם, ברוכים תהיו, חודש טוב ורוח. תודה רבה, שבת שלום. עכשיו שבת שלום ליאנקי יעקובוב מחברת אסיה טראבל, מה שלומך?